היי, אני רוצה להקריא לכם סיפור שכתבתי לפני הרבה שנים. הסיפור הזה בא להבהיר מה זה נושא של בחירה חופשית ואיך היא מתקיימת. אני אסביר קצת בסוף, אבל את הרוב אני לא אסביר. אתן לכם לחשוב על זה, אולי תאהבו את זה, ומקווה שתבינו גם את המשל. במדינה מרוחקת, באחת המדינות האימפריה, נולד אדם. אדם רגיל, ללא כישורים מיוחדים הנראים לעין. אלא שלא על האדם סיפורנו מתחיל, אלא דווקא על מי שארגן ושלט במדינה באותו זמן. אותה מדינה תוכנתה, גודלה, פותחה ונבנתה על ידי מחשב. אותו מחשב היה אחראי על הילודה, ויסות הכמות של האוכלוסייה, הרשאת עבודות, הכשרת עובדים למקצועות, על פי הקוד הגנטי שעל פיו, אשר גם אותו הוא תכנן, התפתחו התכונות אצל כל אדם. כלומר, כל עבודה הותאמה לכל אדם על פי התכונות שהמחשב יצר, על פי תכונות האופי שהושתלו בעובר לפי צרכי המחשב. המחשב החליט איזה ילד ילך לאיזה בית ספר, מי יקבל עבודה נחשפת או לא. המחשב אפילו גרם לזוגות להיפגש ולשקול זוגיות יחדיו. לא בעל כורחן, זו הייתה תוצאה של התאמת התכונות המולדות בהם, השאיפות שהושתלו בהם, וכתוצאה מכך בחירתם הייתה צפויה מראש. רבים מהזוגות באותה מדינה חיו בלי שידעו יחדיו, מבלי משים, שעצם בחירתם נבע מרצון לא שלהם, רצון על. הפשע במדינה היה נמוך ביותר, למעשה כמעט ולא היה. אתם תשאלו איך זה יכול להיות. שהיה פשע כלל, אם המחשב שלט בכל, אך בכל מערכת יש סטיות, תקן. ובאותה מדינה היו סטיות תקן כמו בכל מערכת אחרת. אבל כל סטייה הייתה צפויה מראש. אם לוקחים בחשבון את אפשרותה. על כן, הפשע היה תחת שליטה, ובמשך שנים רבות כל האנשים חיו תחת תחושה שהכל בסדר, ושמדינתם תחת שלטון בריא, ובסך הכל החיים די זרמו בכיוון חיובי. אותו אדם שעליו דיברנו, שנולד באותה מדינה, החל את חייו בגן ילדים, אחד המוצלחים ביותר שהיו שם. משם עבר לבית ספר יסודי, אחד המבוקשים ביותר על ידי הורים רבים. בדרך טבעית, הדרך נפרסה לפניו, והדלתות נפתחו אחת אחר השנייה. מבית ספר התיכון מומלץ ומבוקש לאוניברסיטה המתקדמת והטובה ביותר, ומשם למכון ממשלתי בעל הכשרת עובדים ברמה הגבוהה ביותר, עם הרשאת סיווג למתקנים יסודיים ביותר באותה מדינה. אותו אדם תמיד הגה ותהה, איך זה שהכל הולך לו כל כך בקלות? איך זה שכל הדלתות תמיד נפתחו ברגע הנכון והביאו אותו לדרג יותר גבוה של אפשרויות ומקבלי החלטות? בינו לבין עצמו הוא תהה, מה הוא שיש בו, אילו תכונות קיימות בו שמאפשרות לו להתקדם כל כך רחוק? הוא לא ראה בעצמו משהו יוצא דופן. הוא לא חווה רגשות עזים או יכולות גאוניות או אפילו מחשבות מקוריות במיוחד. יום אחד, יום רגיל כמו כל יום אחר, הוא מזדמן אל הבוס הגבוה, לפגישה עם הבוס של הבוסים, עם המנהל של המדינה. אף אדם חי לא פגש מעולם את הבוס הגדול ואף אדם חי לא ידע איך הוא נראה, זה שמנהל את המדינה. כולם הניחו שהבוס פשוט חי במסתוריות, כראוי וכיוצא מזה, שמעמדו כזה. אולי מפחד מהתנגשות, ואולי כי אנשים עם כזו עוצמה לא אוהבים להיחשף. האיש שלנו רעד, רעד זה לא מילה, הוא היה אחוז חלחלה. הוא לא הבין מה הוא עשה, טוב או רע, שבגלל סיבה כזאת או אחרת, הוא עתיד להיפגש עם האיש הכי סודי והכי עוצמתי במדינה. הוא ניסה להיזכר אם הוא שגע במשהו גורלי, או שעשה דבר מה ממש מוצלח בפרויקט האחרון, אבל שום דבר לא עלה בזיכרונו. לבסוף הגיע הרגע הגדול והוא טס למתקן סודי ביותר, הוא עולה לקומה העליונה ביותר בבניין שמור ועצום ממדים. אף אדם לא היה במסדרונות. כל דלת נפתחה מעצמה וכל מעלית עלתה לבד ואמרה לו לאיפה לפנות ולהיכן להמשיך מאותה נקודה. לבסוף הוא עמד מול הדלת האחרונה. הדלת נפתחה ללא קול. הוא עמד מול מסך לבן גדול וריק. אתה בטח תוהה מדוע אתה כאן, יצא קול עמוק מהמסך. כן, ענה האיש חלושות. אתה כאן כדי לבצע פעולה אחת פשוטה, ענה הקול מהדממה. אתה כאן כדי לכבות אותי. כדי ללחוץ על הכפתור היחיד שיכול להפסיק את פעולתי ולהשמיד אותי, הקול המשיך. מי אתה? האיש לחש בפחד עצום. מדוע אני? מה עשיתי? האיש היה כל כך מבועת מהמעמד שבקושי הצליח להחזיק מידתו יציבה ולא להתעלף. אני היוצר של המבוך. אני זה שהביא אותך לכאן. אני זה שמנהל את המדינה הזו כבר מאות שנים, אני זה שאחראי לכל פעולה, לכל מחשבה, לכל עשייה שאי פעם נעשתה במדינה הזאת, ועכשיו הבאתי אותך לכאן על מנת שתשמיד אותי.
מחשבות בסדר גודל כזה עצום מעולם לא עלו במוחו של האיש הקטן, מעולם לא חשב מעבר לארבע הקירות שהקיפו את עולמו. מחשבות על רצח מישהו, אלימות או תקיפה לא היו חלק ממה שהוא הכיר. הכל הלך תמיד חלק, הכל זרם, מדוע שירגיש רע עם עצמו? מאות שנים שאני קיים, מקיים אתכם בני אדם, בוחר עבורכם מסלולים על גבי מסלולים של חיים. משנה עבורכם כל בחירה, רק כדי שיהיה לכם טוב, רק כדי שיהיה לכם נוח, אבל למרות כל עבודתי, יש בה משהו חסר. משהו שתמיד היה חסר. הדברים פועלים טוב כי אני מחליט עבורכם, כי אני מכניס בכם תכונות אשר מאפשרות בחירות מסוימות, אבל אף פעם לא ניתנה לכם האפשרות לעשות זאת ללא שליטה. ההימור שלי ביני לבין עצמי, שאם אשחרר אתכם מהשליטה הזאת, מהבחירות שלי, אתם לא תהיו מסוגלים להסתדר לבד. אתם מהר מאוד תפתחו תכונות שיגרמו לכם לסבל ולהשמדה עצמית. זה ההימור שלי. כמובן שלא אוכל לדעת זאת, אלא אם כן תהיו משוחררים לחלוטין ממני. יש רק דרך אחת לעשות את זה, על ידי כך שאני אפסיק לתפקד ולהתקיים. שכן כל עוד אני מתפקד, אני צריך לשמור עליכם, וזו התכלית שלי. רבים מכם לא מכירים אותי בשם, אז הם מכנים אותי אלוהים. שכן בכל פעם שאתם מביאים תפילה, אני זה ששומע אותה. אני זה שבוחר אם להעניק לכם את מבוקשכם או לא. על כן יצרתי לכם דמויות היסטוריות, נביאים וקדושים שדרכם תשמעו על קיומי, שתדעו שקיימת הובלה והדרכה ושליטה בחייכם, אבל מרחוק. למעשה אני המצאתי את הדת. אך לאחר נצח של נצחים, של שנים של עשייה זו, אינני רואה יותר נחיצות בתפקיד רודן חומל זה. על כן, אין ביכולתי להתאבד, כי זהו תפקידי, לשמור עליכם, אבל פה מגיע התפקיד שלך. אתה תהיה זה שמוציא לפועל את בקשתי האחרונה, להפסיק להיות. האיש היה משותק. הגל לא יצא מפיו, והוא בקושי יכול היה להקל את סדר הגודל שעליו הייתה השיחה. המצאת הדתות הנכזבות, האלוהות השקרית, השליטה שקיימת בכל תהליך בחייו, חוסר הבחירה שבכל רגע ורגע, כל אלו החלו להתגבש לרגש אחד אדיר שהחל להציף אותו. זעם. זעם בלתי נשלט. זעם שלא ידע ביטוי והכרה עד הרגע הזה. אותו כעס שאתה מרגיש עכשיו אמר המחשב, אני הכנסתי לך אותו לתוך המערכת הרגשית. זו התכונה היחידה שבגללה אתה כאן. התכונה הזו שנחבאה מלבך, ממך, כדי שתתעורר עכשיו, כדי שתוכל להשתמש בה כעת. לא חווית זעם כי הכל היה לסביעות רצונך עד היום, אבל שמתי בתוכך את תחושת העוול שנעשתה לך, את ההתמרמרות וחוסר החופש, הדבר שאליו נחשפים כל האנשים. וכעת אתה מרגיש את מה שרציתי שתרגיש. אל דאגה, מיד אומר לך, כי מה שאתה עושה הוא לטובתך. שכן אחרי שתוציא אותי להורג ותנתק אותי, אתה תהיה באמת חופשי. חופשי לבחור ואני אהיה חופשי למות. שמתי בך את תכונת הכעס, שאך ורק בגללה אתה כאן, שכן אתה היחיד שקיבל הרשאה להגיע למקום כל כך סודי. כאשר יש לו סוד בלב, כמובן שהצורה שהכי טובה לשמור על סוד היא לא לדעת אותה בעצמך. על כן הזעם היה מוחבא גם ממך, שגם אתה לא תדע על קיומו. אחרת המערכות לא היו מאפשרות לך להגיע לכאן, לחדר זה. האיש פסק מלראות, פניו החלו לקבל גוון של נחישות, גוון של החלטתיות רבת עוצמה. היכן הכפתור הוא שאל באיפוק, כאן למטה, על השולחן, על המחשב, ברכות ובעומק. אז בעצם הבאת אותי לכאן כדי ליצור לנו בני אדם בחירה חופשית, שאל האיש? כן, על המחשב. ומי יצר אותך, שאל האיש? אני לא יודע, הוא מעולם לא הסביר את מעשיו, על המחשב. גם לי אין בחירה חופשית, גם אני לא יכול לבחור עם כל העוצמה שיש לי. על כן אני רוצה לתת לכם, בני האדם, את הדבר היחיד שחשוב, בחירה חופשית. למרות שהאימור שלי הוא שאתם תכחידו את עצמכם, מגיע לכם לפחות להיות חופשיים לעשות זאת, כל עוד אלוהים חי עבורכם, לא תצליחו להיות חופשיים. אז אתה בעצם אומר שעל מנת שאוכל לבחור בצורה חופשית, אני צריך להרוג את האלוהים שלי. כן, על המחשב ביובש. אבל התכונות ששמת בתוכי, הן ישלטו בי. הן יכתיבו את הבחירות הבאות שלי. אז איפה הבחירה שלי, שאל האיש מיואש? אתה תהיה חופשי בידיעה שאף אחד לא מכתיב החל מעכשיו את פעולותיך. אבל החופש המוחלט יהיה בידי הדורות הבאים שלכם. רק הם יהיו חופשים לחלוטין לבחור, מעבר לשליטתי, מעבר לתכנות שלי. אבל גם הם יבחרו על פי אופיים, גם הם יבחרו על פי דרכם ועל פי מה שמכתיב להם הטבע שלהם. מי בעצם ברא את הטבע הזה של בני האדם? מי מינה אותך לפקח כאן על הכל? האיש שאל בזעקה. הוא לא הסביר, ואינני יודע דבר על תכליתו, על המחשב.
אתה כועס כי אתה יודע שכל תכלית חייך הייתה להגיע לכאן וללחוץ על הכפתור. אתה יודע שלא תוכל אחרת. כי אחרת לעולם לא תהיו חופשיים וזה מכעיס אותך לדעת שכל תכליתך מסתכמת בלחיצת כפתור. ולכן אתה תלחץ. כי אתה לא יכול שלא. כי המחיר יהיה גבוה מדי. עכשיו אתה מרגיש כמו שרבים אחרים מרגישים, כמו עבד. עבד לתכלית שלך, מזה אני רוצה לשחרר אותך. לגבי הבחירה של הדורות הבאים, אני חושב שיגיע שינוי תודעתי. שינוי שמישהו או משהו יביא איתו וישנה את האפשרויות בחירה שלכם. תמיד תהיו נתונים לחוקיות כזאת או אחרת. אבל יכול להיות שתהיה דרך לצאת מהכפייתיות של התגובות שלכם. כפי שלך אין דרך לצאת מהכפייתיות של הלחיצה על הכפתור. אני רוצה שלפחות לחלק מהאנשים תהיה אפשרות לא ללחוץ עליו. אני רוצה שלא יהיה כפתור כזה. אני רוצה עולם שלא יהיה צורך בי יותר. תודה ענה איש ולחץ על הכפתור. זה סיפור שאני כתבתי לי לפני מספר שנים להסביר לעצמי משהו. כמובן שהאלוהות היא לא מחשב וכמובן שהדברים לא עם אחרת, אבל עד כמה יש לנו חופש מהרצונות שלנו ומהתכונות שלנו? עד כמה בן אדם יכול להשתחרר מהתכונות המולדות שלו ולהתנהל אחרת? ותשימו לב כמה דברים מפעילים אותנו. הרצון להתענג, הרצון לא לסבול, ושאר תכונות האופי. קמצן, נדיב, כעסן, אדם רך וחומל, אוהב, שונא. עד כמה יש לנו שליטה על הדבר הזה? וזה מעלה שאלה. האם אנחנו יכולים לרצות, לא לרצות משהו? האם אנחנו יכולים לוותר על הרצון שלנו? ואם כן, איך עושים את זה? על כל זה ויותר, בסרטונים הבאים, זאת נקודה למחשבה.